קורא לי בן שופן, אני יש לי יותר דארן של הביטלס. מאוד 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 מוצא חן והבנתי. אני מת על הקול שלך. אני חושבת שאתה קסם, ממש. תודה רבה. רגע, לאן אתה הולך? אל תלך, כפרה, בוא. אני נותן לך כן הכי גדול שאני יכול לתת. אני גם אומר, כן. אני אומר... אני אומרת כן. אנחנו נתראה בהמשך. הזוכה הגדול של אקס פקטור ישראל יזכה בחוזה הקלטות בחברת ארומה מיוזיק, וגם בחופשה גדולה מהחיים באחת מדינות המוזיקה בעולם. מתנת